אנשים. תראו את האנשים. תראו את האנשים. תראו. פה נפל הטיל. אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט. הכל שבור. זה לא אמיתי מה קורה פה. הכל שבור. כל סורוקה. כל המיון. אתם לא יודעים מי הולך פה. תראו מה קרה לי לבית חולים. תראו. פה עמדתי, תראי כל הדלת עפה עליי, אליי. פה כל היום אנחנו יושבים, פה. תראי כל הבית חולים. אני מסיים. וואי.